הייתי מיואש, אמרתי, בחיים אני לא ארזה, בחיים אני לא ארזה, פתאום גיליתי את הדיאטה האולטימטיבית. בנות יקרות, אחיות מצטיינות, אחים בודדים. הדיאטה הנבחרת לשנת 2014 היא... דום לב. Heart attack, it's the best diet in the world! טוב, יש פה עוד תופעה לדום לב, זה הכי פסיכי. מה זה מבסוטות? סדרה. אבל תשמעו, זה עובד. זה עובד, אם הייתי יודע, אתה מקבל את ההתקף לפני 20 שנה, נשבע לחתום. עובד, קוראים לזה דיאטת פחד בארץ. מהפחד למות עוד פעם הפסקתי לאכול נשבע. אבל תשמעו, זה עובד, תסתכלו, באמא שלכם, תסתכלו. לא סומלי. תסתכלו בפרופיל, מי אני? חוט דנטלי, ראית? תקשיבו, אני כל כך קל שסוף סוף אני עושה את זה עם אשתי, אני יכול סוף סוף לבוא מלמעלה. והיא לא מתעוררת. סטארט-אפ, מה קרה? אני גם פרזנטור, אתם יודעות שאני פרזנטור, נכון? כמו בר רפאלי פרזנטורית של בגדי ים, ארז טל פרזנטור של בנק, אני פרזנטור לקופת חולים מאוחדת.